מקפקפים, מה הוא חושב לעצמו? הילדים שלו. בעצם ילדים, איזה ילדים בריאים. יש להם נזיר טוב, אח שלו. משוגע, משוגע. איזה גביר משוגע. פבריקה. לי המתה מצד שמאל נראה לי בריא, נקנה אותו אני חושב. כמה זה, כמה אנשים, וואו, וואי וואי, איזה משך מכה של מים הוא קיבל לאור. מה? אבל גם לי יש רישיון, אתם יודעים. לא קשור, אני יכול. לא, זה מה שאני יכול. אין לי בעיה לנהוג עכשיו. גם אני יכולה לנהוג אם יש לכם... אני גם בחושך רואה. לא, לא, את רואה, אבל את לא רואה טוב. אז אני רואה מצוין. לא חושך אבל, מה אתם רוצים? תגידי. יש לנו עוד זמן. בסדר.